כן. אוקיי, שלום לכולם, סתם רציתי לצלם איזשהו יום של כיף עם הילדים פה בפארק הירקון, הנה נראה לכם את הנוף ונעשה קצת מדורה ונשים קצת נקניקיות על האש ואוי, בעבוי ירון הנה וואו טוב, שים אותו שם איפה שהעצים, ירון לך תמצא עוד עצים מצאת? אני רוצה אחד עוד אחד יפה אני רוצה וואו, ירון מצא המון מקלות, כל הכבוד לו רגע, אתה רואה את המקום וואו, מצאת עוד מקלות, אה? יהוד, תראה לי מה אתה מצאת, מצאת מקלות? לא, אני צריך גדולים יותר, זה לא טוב צריך גדולים יותר הנה, תראה, יש על הרצפה, תראה מצאת? מצאתי יופי, מצאת, כל הכבוד לך יותר עוד יפה מאוד עזרתי רק שתיים מצוין בוא, עודי בוא, שמים עוד מקלות, בוא תעזור לנו בוא, ירון, שים עוד מקלות הנה, בוא, קח שים את המקל הזה באש כן. אני לא מצליח לשבור את המקל הזה. אולי אתה יכול ליהודי לשבור את המקל הזה. אני רוצה את זה בשביל אחרת. נראה לך איך אני עושה את זה? זה קשה. עושים כוחו. אפשר לעשות ככה. אפשר לעשות בואי אני אמד אותך עוד שיטה, ירון. תביא לי את המקל, אני אראה לך. לא, זה מקל חזק מדי בשבילך לשבור. קשה מאוד לשבור, אפילו אבא לא מצליח. אתה רואה? אפילו אבא לא מצליח לשבור אותו ככה. ושעה? שים אותו פה. מוכן? אחת, שתיים, ושעה? לא הלך. שים מכה יותר חזקה. יא! הצלחנו, עכשיו נשים את ה... איך הצלחת הזאת? הצלחתי בעזרת הגרזן הקטן הזה אמרת לך שלהצליח עם הרחל לתת כאב חיים נכון אפשר לחטוף איתו אפילו את גדול עכשיו בואו נשים עוד עצים עוד עצים אני ירון תיזהר, תיזהר, זה לא משחק לילדים חמוד עכשיו נשבור את העץ הזה שהוא יחסית קל משתמשים רק בכלי הזה, רק עם הדברים, אם יש עצים חזקים מאוד ואי אפשר לשבור אותם נכון אני יודע, ראיתי את זה ביפן נכון, נכון, ביפן, אתה צודק ביפן, נכון משתמשים רק בכלי הזה וואו וואו, איזה עשן, אה? כן אבל שיהיה מדורה גדולה מה יש לעשות? אנחנו נכין אש בוא נשתמש בכלי אפשר לחתור איתו כל מיני דברים בוא בוא תעמוד שם אפשר לחתור עם הכלי הזה כל מיני דברים אפילו בשר נכון מה דעתך להביא ליהוד איזשהו חיבוק קטן? אבא, עצים הם יכולים גם להגן? עוד חיבוק אני רוצה. רוצה עוד חיבוק.
אהוד בזהירות, כן? כן, בזהירות. טוב, אני זרתי. טוב, אני מרשה לך, אבל שחק עם זה בזהירות, אני מסתכל עליך. נכון, זה ברווזים. ברווזים הם חמוצים. לכו כבר לים. הם לא הולכים לים. הם רוצים אולי שתיתן להם אוכל. תיתן להם אוכל. כן, אתה רוצה לתת להם חתיכה נקניקייה? כן. אז בואו נלך נביא להם. ירון, אתה רוצה להביא לברווזים חתיכה של נקניקייה? בואו. לא לרוץ, הם יפחדו ממכם, אל תרוצו, תלכו. בואו, תביא להם. אתה רוצה לתת להם לאכול מהיד שלך? גם אני רוצה. אז הנה הם פה. לא לרוץ, אמרתי, הם יברחו ממכם, לאט לאט תלכו. זרוק לה את זה, זרוק לה את הנקניקייה. אז תיקח את זה ביד, תביא לה את זה עוד פעם. תזרוק את זה לשנייה, אולי השנייה רוצה. הנה, זרוק עוד פעם לזאת, אולי עכשיו, אולי היא לא ראתה את זה. תביא לה את זה עוד פעם. לזאת היא שמה. היא למטה? כן.